אבל יש ליגה אירופאית בנוער. יש ליגה אירופאית. לא, יש גם ליגה אירופאית, אבל אתה יודע, זה תלוי רק בקבוצות הבוגרות. לא. אם הקבוצה הבוגרת מגיעה ל... איך הליגה אירופאית? יש, אתה אומר. יש, יוטליג. יוטליג זה הליגה לליגת האלופות. הם משלבים ביניהם. הם שינו את זה השנה, הם יחדו את שתי הליגות לליגת האלופות אחת. הם לא עשו שתיים. הם לקחו את האלופות האמיתיות ואת האלופות הנוער. הלכו אותם לשני מפעלים שונים, ויחדו אותם את השמינית העולם. וגם קבוצת נוער צריכה לקחת אליפות? לא, רק אחת, רק הבוגרים. רק הבוגרים צריכה לקחת? סליחה, לא מכבי? באר שבע. זה מוזר, כי חיפה קבוצה קבוצה. זה הכולם ספרדים. כולם בסקים. יש לך אחד היה בלונדיני, היה את יורנטה בתקופה, זהו. אז עמדות, שמע, עמדות זה העיקר, עמדות בין העליים. אבל יש טעויות. שחקנים יוצאים מהעמדות, שמע, אין מה לעשות. כן, אבל היה סולף החול, ראיתי אותך לתקופה. כן. זה חלק מהמשחק. ואז אתה מזל זמן. זה העניין. או שאתה פשוט טועם. או שאתה טועם, בדיוק. אתה שם את השחקן שאתה חושב, ובסוף זה שחקן אחר. א' עליו. א' עליו? פעם ראשונה ש-א' הצליח להעיף את הלאום. מי, קטמון? גאוזן זה רץ ככה. לא רץ הרבה, אבל אני זוכר שאת... פעם היה פלייאוף בין... איזה טעות. מה, קטמון עלו מ-א' אז? שאלת אותי, תקו מספיק לי? קטמון ירדו והם... לא, לא שאלתי. לא שאלתי, תקו מספיק. שאלת על על הבוגרים. ו... זה גם אחלה אצטדיון האלה. אתה יודע איזה אצטדיון אני אוהב? של החולון בית העלמין. אחלה אצטדיון. עמדה נוחה. אגב, בחולון צפרירים... צפרירים מגעיל. הספסלים של הקבוצות... הספסלים של הקבוצות זה... מה זה? של אוטובוס? זה תחנה. כן? תחנה, עם הכל, עם קו, יש. ראיתי, כן. שיש לו קצת מקום. הוא מצטרף. הופ, נו. לא, תוציא רוחב. גרוע הוא. קרן. הנה, הם מתארגנים. הנה, טיבט לו שם ליד, טיבט לו ליד. באמצע, באמצע לבד. יופי, יופי. הנה, הנה, באמצע. הנה הגול. יופי, זה נראה, וואו. איזה, לא. עשו להם כדורסל. לא, ברצלונה זה היה עכשיו. מה זה? מסי, ניאסטה וזה, וסוארז. איזה. כן, אבל לא כולם עובדים שם. כן, כן, ברור. כשאתם עובדים בטלוויזיה, איפה דריפלי מגיע? רגע, אז אתם צריכים לנתח גם מי יוצא את הקרן? כן. זה כמו... אתה לא מנתח, אבל אתה צלם. יש מצבים, אבל אני ארוב צלם. איך הוא זרק את המגן, וואו. יפה, רותם. איך מכירה את השמות שלהם? לא, כולם, אבל... לא, איך הוא הסתדר עכשיו? הוא לא הסתדר. אלא אם כן ישלים. תן לו. אופסייד, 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 אופסייד. אתה כבר. לא, גאס. בי, בי, בי. יא, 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 יא. הם טובים הרבה יותר משאר. בדיוק, זה קטע מפגר, כי חיפה היו צריכים להיות בליגת האלופות. זאת אומרת שגם קבוצה בוגרים וגם קבוצת נוער צריכה לקחת אליפות. לא, רק אחת, רק הבוגרים. רק הבוגרים צריכה לקחת. לא, זה תירד בית אבות. איפה ההורים? אני מעניין אותם כבר. לא, יום שישי זה גם, טוב. בכלל לקחו אותם היום שישי.
כן, זה עבודה בעיניים. כי אז זה בערך, זה לא... לא, זה לא בערך, אתה יכול לסמן מישהו ולרשום עליו מישהו אחר. יש לך להסתכל על כל הבעלי אינטרסים האחרים, אבל... הכי טוב זה לשבת לבנה, אתה רואה הכל כאן. אתה רואה אבל זה עובד בליגה הזאת, כן, נכון. גועל נפש. תמיד שאיזה שחקן שלי מקבל אדום? זה מכבי אבל. זה מכבי. זה מכבי זה עד שהם התפוצצו. עד שהם התפוצצו. לא, שמונה, קריאת שמונה. שאיזה מחצית, וואו, איזה כיף. 4-0. יופי! יאללה, יאללה, הנה. היי, יאללה, יפה מאוד. יופי! כן! שבת כוונה. תן לו! אופסייד. הוא שאל אותך בשאלה? כן, כל הזמן. לבד, הוא לבד, תן לו. תן לו כבר, נו, תן לו. מה עשית, מה? הוא רוצה לבוא. אני אקח להיר. זה תלוי רק בקבוצות הבוגרות. אם הקבוצה הבוגרת מגיעה ל... יש ליגה אירופית, מה יש? יש, יוטליג. יוטליג זה הליגה ליגת האלופות. הם משלבים ביניהם. ממש הוא לא עובד, למה שלא? אבל אולי מי שעובד איתו לא יגיד את הדברים האלה. בדיוק, זה גדול הפוך. זה הפוך. לפני שאני אסתכל על כל הבעלי האינטרסים האחרים, אבל... הכי טוב זה לשבת לבנה, אתה רואה הכל כאן. זה עובד בליגה הזאת, כן, נכון. לא ממש הרבה, אבל אני זוכר שאת... פעם היה פלייאוף בין... איזה טעות. מה, קטמון עלו מא' אז? שאלת אותי, תקו מספיק. אתה הפועל חיפה? לא, מתחת לחיפה, לא, לא, בקטע של זה לא מעניין, כאילו, יש אלופה וזהו, מה... תן, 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 הצילום הזה גורם. חיפה בקטע של הנקמנות. אשדוד. אשדוד, כן. אז הם עשו את זה לכולם. זה צורת חשיבה שלך, אתה אומר, זה לא בריא. אבל זה נכון בסופו של דבר, זה לא נכון. האמת, אבל מקום שביעי שווה יותר כסף ממקום שמיני למשל, לא? אבל זה לא משמעותי. אז אני אומר, לא שווה לו, אתה מבין? אז מה, וואלה, אני מת בצמא. גם אני מת לקנות. לא, לא פה, לא פה. נו, חותך לי. גם פה, רואים פה ממש הכל. יופי, יופי. נו. מה זה היס? מה זה נרגע שזה יצטגן בית של שעריים? לא אף אחד. הם לא משחקים. יאל שאל אותי, בואי. לא, קריאת שמונה משחקים. טוב, נעשה לא לדבר. זה סיכום טלוויזיה. כן, נסתדר לדבר כל המחציות. וואי וואי. מה זה אתה? מה עכשיו? הוא היה לבד לגמרי, סתם הוא מוסר. למה הוא מוסר עכשיו? סתם הוא מוסר. אתה מבין שהוא לא צריך, הוא מוסר. נפל לי! לא רוצה? נגע. שלי ילדים. שזה יקרו עוד המון זמן. יאללה. איפה ההורים? לא, יום שישי זה גם. טוב. בכלל תקפו אותם היום שישי. לא רואה שום סיבה שזה יהיה... אולי אצטדיון? אין, אז ציונה... אצטדיונים יכולים לפרוש! כולה שם! מגן, לבד, חבל! יש שם, תמיד מישהו לבד! מגן, כל הזמן מצטרף להתקפה. ואז זה גם מפתיע את ההגנה, שאני לא תוקף. נראה לי תלוי במצלמה עצמה, בסוג של המצלמה.
מה קורה לאנשים לאורן? צל. רק ללבני האור. וואי, באמת החור.